אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אני לא מבין הרבה בחתולים, אבל אני יודע... לכן, לא קיבלתם תקציבים? רגע, אבל זו פעם ראשונה שאני רואה שכלבים נותנים משהו לחתולים. אפילו היושב-ראש נשאר המום. מי שנושך הוא כלב. אגב, רוב הנמצאים כאן אוהבים כלבים. לא, לא. ולא לזה התכוונת, תחשוב עוד פעם. אני לא חושב עוד פעם, מה שאמרתי לא חוזר בי. אוקיי.